אהלן חברים, כאן שלום, האקספרט טלס אקדמי, ואני רוצה להראות לכם סיפור של תלמיד שהיה במקום אחר במשך שנתיים תחת מנטור אחר, ותראו מה היה המצב שלו. הוא חשב שהוא סוחר, פשוט הפסדים על הפסדים במשך שנתיים, כמו שאתם רואים כאן, שנתיים הפסדים, כל הזמן התיק במגמת ירידה פשוט מזעזע, ואחרי שהוא הגיע אלינו, אחרי השקעה בלימוד רציני, ללא שכר, כמו שכר בדמו, הוא עבר לחשבון חי בחודש שעבר, לאחר אישור ממני, ותראו פשוט את התוצאות שלו על פי השיטות שלנו. אז רואים כאן את המצב, איזה יופי, התיק שלו פשוט עלה בצורה נפלאה, תכף תבינו גם מה זה הירידה הזו, אוקיי? חודש ימים, כמו שתראיתם, הוכחות מוכחות שזה חשבון אמיתי, שזה עסקאות אמיתיות. רואים פה גם את ההפסד, החד פעמי בצורה לא עם משמעת לצערי, אבל בסדר, זה חלק מעניין לפעמים. אבל חודש ימים פשוט תוצאות, רווח $2,384, נראה את זה גם בהמשך. בפועל הוא ביצע רק 11 עסקאות, למרות שמופיע פה 15, כי יש פה עסקאות כמו שאתם רואים שפוצלו, אז טרייד סטיישן פשוט סופר אותם במספר כפול. זה המצב שלו כיום, $2,392 עם הביינג פאוור 15,569, אוקיי? תראו את התוצאות בחינת אחוזי הצלחה, 100% בשור, 88.9%. בלונג, סך הכל 93.3, פשוט מטורף, $2,384 רווח, יחס סיכוי הפסד 1.36, תוצאות פשוט נהדרות. תראו שאין פה שום פולישטיק, הנה התאריך של היום, הנה מצב התיק, והנה כאן המצב הנוכחי, פשוט כרגע הוא שלח לי את היום, את הכל ממש אליי בצורה מסודרת, אוקיי? למעשה אחרי הפחתה, מובן שהתיק שלו כשהוא הגיע אלינו עם $1,508, בפועל עשה 158% תשואה בחודש, תחשבו, תבדקו אותנו, זה פשוט התשואה בחודש ימים. מי שחושב שזה מקרה בודד, אז בואו תראו תלמיד אחר עם 85% תשואה לתיק, ניתן לבדוק פה את כל המספרים, הכל נמצא כאן. תלמיד אחר במניה אחת עושה 166% תשואה בחודש. תלמיד אחר בחודש ימים, תראו את התוצאות הנפלאות שלו מבחינת אחוזי ההצלחה וסטטיסטיקה, חודש ימים, חבר'ה, לא איזה עסקה אחת מיוחדת, חודש ימים. שנה שלמה, אוקיי, 55% תשואה בשנה. הכל אמיתי, חבר'ה, אתם רואים פה חשבונות אמיתיים עם שמות אפילו. תלמיד אחר, תשואה שנתית, אוקיי, 45% תשואה בשנה. אוקיי, אפשר גם פה לראות זה תיק אמיתי עם שם מלא. מה שנקרא, חבר'ה, עזבו סיפורים, חפשו רק תוצאות מוכחות, כמו שאנחנו אומרים לכם פה כל הזמן. אקספרט טלס אקדמי, אנחנו מובילים את ההכשרה בשוק ההון, ובמקום לשלם עוד כסף עבור קורסים שלא באמת עובדים, ולהפסיד עוד כסף גם בשוק, פשוט חבל. תעשו צעד אחד חכם, תצטרפו אלינו לאנליסט מקצועי שמוביל בשוק ההון בצורה חד משמעית ומקצועית. להיות סופרסטאר בשוק ההון, לעבוד בצורה מדעית, זה רק באקספרט טלס אקדמי, כי אנחנו מובילים את ההכשרה בשוק ההון. נתראה בסרטון הבא, והמון בהצלחה.